אני הבנתי שיש קטע כזה לימות וסבתות להיכנס ללחץ כזה לפני החג. תוסיפו לזה שהחג השנה הוא 4 ימים, ומה מקבלים? יאי בני, מה מבשלים? 4 ימים, 7 ארוחות, אז הלחץ הוא מה מבשלים? מה אפשר כבר להכין מבלי לחזור על אותם הדברים של שנה שעברה? מבלי להשתעמם. הנה הגעתי עם המתכון שאיתו תקטפו את כל המחמאות בשולחן החג. מאפה אפילו פרגיות ופירה, כזה גבוה, כזה מרשים, כזה עשיר בטעמים, ואל תוותרו על הסילן והדבש. אז חוץ מזה שסידרתי אתכם עם מתכון לחג, אני כאן כדי לאחל לכם שנה פשוט מבורכת, שלמד להעריך כל רגע בחיק המשפחה, כל רגע שיושבים יחד סביב שולחן ארוך עם הטעמים, שירים וכמובן עם כל הדודים. תסכימו איתי שאלה רגעים שאי אפשר להחליף, שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם ישמור על כולם, להחזיר לנו גם את מי שכרגע עדיין לא איתנו, כי בקרוב כולם בבית, שתהיה פשוט שנה טובה ומתוקה. רק אני עושה זאת הארוחת חג שאתם הולכים להגיש בחג. אמא לי ואבא לי, היידה! מאפה פילו עם פרגית. חייב לטעום את זה חברים. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא מיני מזונות. התפוח אדמה והפרגית מרגישים פה שזה מטובלן. מתוק, סילן.